היי, אז מה קורה מגרות? כאן מגמקראפט, וברוכים הבאים לסרטון של רגעים מצחיקים בסקיי-הורס. אל תיקחו שום דבר בסרטון ברצינות. הסרטון הוקלט ב-3 בלילה. צפייה נענה. אוי, הסנורמן שלך נתן לי לאג. אתה מת? וואי! תקשיב. שוש, אתה יודע שאני הייתי מאחוריך בעיר ואתה לא שמת לב אליי. מה? לא, אוי! זהו. אוי, אני הולך. ביי, אתה מת אחי. אבל קודם, לא רואים אותך. לך. אימור. מה? אוי, תסתכל איזה יופי. אבל לא יורדים לי חיים, זה באג. אז לא, יש לך יפה רסיסטנס, זה בקרוב מתבטל. טוב, אתה מתכוון לבנות למידל או משהו? אני לא יכול, קח בלוקים. יש לי פייר, קח. זרקתי. ביי, בלוקים. זהו, אני גמרתי. אני אעשה סטרייט טו מידל ולהרוג קילים. להרוג קילים, מה זה אומר, אחי? אני ממש פה עם היד. יאללה, איזה קיט לקחת? קח את ה-TNT. אני AFK. זהו, אני עושה את השיטה של ה-AFK. אוקיי. אני לוקח קיט של נובים, זהו, נמאס לי. מה? באים אלינו! איי. הם לא... מה? איפה אתה? אני פה. הם הולכים לך הם מכירים! וואו פריקה! הם עפו! וואו. אבל עכשיו הם חזרו. אני מתכוון באמת. לא. אני חי. מה זה, אתה האנטר, אחי? עברת מחורך! איזה 2v1 מסריח. אבל? כן. what the fuck? אחת. אל תנסו את זה בבית. I will do it. אחת. יו, אחי, לא! אחי, אתה! שיודעים אני מאוד מקווה שנהנתם. אם אתם רוצים לראות עוד פרקים מצחיקים כאלה, תכתבו לי בתגובות. אם נצליח להגיע ל7 לייקים, זה יהיה מטורף. תשתפו את הערוץ עם חברים. אני מקווה מאוד שנהנתם. ועד הסרטון הבא, יאללה ביי.